טוב, ליאן. לא כל יום יש תערוכה, והיום יש לנו תערוכה, זו הפעם ראשונה. אז הנה ככה נכנסים, פעם ראשונה שגם אני רואה. אז קבל אותו, וככה זה נראה. זה הבניין בחוץ, כמו שאתה כבר יודע. זה שחור לבן, אל תהיה מופתע. לא היה לי עוד 600 שקל למסגר. אז טוב, אתה רואה ליאן? יש לזה לוק. הופה, אתה מוכן? אתה מוכן? הופה, הנה הדלתות. אנחנו בפנים. הנה הוא הגיע, החתן, לכבודו ובעצמו. זה וידאו. הגידי לפלאש. הלו. שלום, אתה נראה נורא יפה, בן. כן, גם את. אתה נראה כמו צלם. נראית מהממת. כמו צלם אתה נראה. רותם, שנים. בן. מה הולך? בסדר. אני עושה לליאן סיבוב בתערוכה. זה התמונות של הקרים. וואו, איזה תמונה מדהימה. מפה זה מתחיל. הופה. אתה איתי? bear with me. bear with me. וואו. צאלה. זה הולך ומשתובח. הופה. וואו. זה. אתה... תראה, הכל לבן אחי, זה הבז' שהגענו. היינו צריכים לצבוע הכל. אתה אוהב את הסדר? אתה אוהב את התמונות, אבל יצא טוב. תראה איזה הדפסה, תראה. זה זכוכית מת, אחי. אין השתקפות, תראה. תאורה, מקצועית. רואה? קולט? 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 הופה, זה הציורים של אבא של מיקול. וואי, אחי, בטח הרעידות האלה עושות לך כאב ראש עכשיו. ופה אנחנו עושים סיבוב, ותראה, הבאנו פה תאורות. פה השולחן כיבוד שלך. רואה? וואו, שתייה. ופה, רגע, עושה סיבוב לליאן, רגע, עוד אנשים, שאנחנו זה, שבע תערוכה, ועוד ציורים, תראה איזה לבן, תראה, אתה יודע מה היינו צריכים? תראה איזה בדים, אחי, הכל למתוח בדים, אתה יודע כמה זמן זה לקח? אחד כזה לבן ארוך, חצי שעה, אחי, פאקינג איי, זה משתי הצדדים. זה גם של קרין, זה גם של קרין, זה גם של קרין. זה של קרין, זה התמונות, קבל אחי. קבל עליי. אתה מת על זה. אתה יודע שאתה אוהב לראות את זה. אתה יודע שאתה מת על זה.